לא שומע איך היה אבל. זה טיפה רגיל, אבל זה נגמר מהר, נכון? עלו, זהו, איזה קופת חולים אתם רואים? כללית. מצוין, מצוין. זהו, אתם משוחררים. דווקא על הכיפק האמת, קיבלנו ישר מהבית ספר את המצב שקרה. אמרו לנו להגיע, למחרת בבוקר כבר קיבלנו הודעה להגיע לפה. הגענו, מחכים קצת בתור, זה לא ארוך מדי, רץ מהר, הכל בסדר. כללית נערכה היום בשיתוף פעולה עם מד"א לדיגום ילדים בבית ספר. רק אתמול קיבלנו רשימות ממשרד הבריאות. אנחנו מיד התארגנו והכל הולך חלק, זימון מיידי וזמינות של כללית מיידית. אנחנו פתחנו כמה מוקדים לבדיקות קורונה, יש לנו מוקד בחוף לידו, במרפאת הרותם למגזר חרדים ובבתי ספר. אנחנו מודים לכולכם על שיתוף הפעולה, מודים לצוות מד"א ומוכנים תמיד לתת שירות זמין ויעיל. שלום, אנחנו מגן דוד אדום, עובדים בשיתוף פעולה מצוין עם קופת חולים כללית. אנחנו צפויים היום לבצע מאות בדיקות למבוטחי קופת חולים כללית, האם זה בית ספר, ילדים מבתי ספר, גנים או אזרחים אחרים של קופת חולים כללית.